הזוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם בפרשת בלק, עמודים מ"ג עד מ"ה, שהוא מספר 15. למדנו בשיעור הקודם את מה שאמר רבי אלעזר, ברכו השם כל מעשיו, ברכו השם מלאכיו וגיבורי כוח, כך מצרב דוד המלך את כל האמצעים גם שיהללו את שם השם. כתוב גיבורי כוח עושה דברו, זה היה מטרם שבאו ישראל. ואחרי שבאו ישראל, המלאכים שהיו עושה דברו, נשארו בבחינת רק לשמוע בכל דברו. אבל עושה דברו היו ישראל. הם לקחו מהמלאכים את העשייה, והעשייה נתקיימה בעם ישראל. למדנו שיש עניין של עשייה ושמיעה, המלכות נקראת עשייה, והשמיעה נקראת מלכות. והמושג לשמוע בכל דברו, הרי גם דבר, דברו, דיבר דבר על אופניו, אופנים זה מלכות, דבר זה מלכות. אז לשמוע בכל דברו, זה כוונה שמיעה שבה מלכות. כי מלכות עלתה לבינה, ועושה דברו, זה גם מלכות. כי שניהם דברו, לשמוע בכל דברו ועושה דברו, מה יהיה ההבדל ביניהם? שלשמוע בכל דברו זה יהיה למעלה מחזה, ועושה דברו יהיה למטה מחזה. המלאכים שיוצאים מזיווג דנשיקין, ומהמלכות, זה סוד מחזה ולמעלה דמלכות. ונשמות ישראל, שיוצאים מזבוג די יסודות איזה רמפין ומלכות, שזה מחזה ולמטה די מלכות, שם הכלים הם בעיקר ממלכות, שם סוד העשייה. לכן הם מתחלקים באופן הזה. וכמובן, כל המקום הזה, מחזה ולמטה חלקם של ישראל, וצריכים לעשות שם את העבודה, אבל גם צריכים להסתמך על עבודה של מחזה ולמעלה. על עם ישראל מוטל לגמור את גמר התיקון של מחזה ולמטה של המלכות. זה נקרא גיבורי כוח עושה דברו. ראינו שהדברים האלה היו דברים נפלאים, ואותו הילד ששמע את הדברים האלה מרבי אלעזר, הסכים להם, אבל היה לו גם הערות עליהם. ואת מה שהוא אומר על הדברים האלה, אנחנו רוצים ללמוד היום, מאות קוף וב. אם כן, אנחנו קוראים מאות קוף וב, בעמוד מם גימל, אמר ראוי ינוקה, נתר גרמך ואצלך במנח, וחישבה חדה בלחודוי נטלו ישראל, ולא אחרה. אמר, שבה חדה אשכח לה, ולא אחרה. אמר ראוי ינוקה, כיוון דחר בדילך, לא אצלך, או אנט לא מנענע לי כדק החזה, שבק חרבה למען דאגך קרבה. אמר אותו הילד, שמור את עצמך והצלח בכליך. וכי שבח הזה בלבד לקחו ישראל ולא שבח אחר, רק את מה שעשו למטה מחזה. אמר לו רבי אלעזר, אומר זה מה שאני מצאתי. שבח הזה מצאתי ולא אחר. ענה לו הילד, כיוון שהחרב שלך אינו מצליח, או אתה אינו מנענע אותו כראוי, דהיינו, אתה לא עושה את התנועות הראויות בחרב שלך, כי מה זה החרב? זה המלחמה. המלחמה כדי להוציא את סודות התורה. אתה אינו מנענע אותה כראוי. עזוב החרב למי שהוא בא למלחמה. דיינו, תיתן לי להגיד את הדברים, אני אומר את הדברים, אם אתה אינך יודע. שימו לב, הילד מדבר אל רבי אלעזר, שהוא מדרגה עצומה, מדרגת חוכמה שרב אמנון הסבא מתגלה אליו, כמו שלמדנו במאמר דתיים לחמורי. פירוש חרב רומז על העסק של בית מיני דינים דבינה ומלכות, בסוד חרב פיפיות, שהיא משוננת, משני צדדים.
וכיוון שרבי אלעזר עסק בבית מיני דינים שמשמיע בעשייה, כי אמר לו הילד, כיוון דחר בדילך, למה הוא מתאר את זה כחרב? כי אתה נלחם בדינים דה שמאל ודה ימין. אבל הוא אומר לו, אתה לא נלחם בהם כראוי. קוף זין. שבח האלה דלא התמסר למלך האלה בלחודיו, אלא בהדי ישראל, מה נהיו? קדוש, ברכה התמסר לנו בלחודיו, כמו די התמסר לישראל, אבל קדוש לא התמסר לנו בלחודיו, אלא בהדי ישראל. זה לא מקד של קדושה, אלא בהדי ישראל. והייתם אבקטיב, וקרא זה אל זה ואמר. אמתי? בזמן עד ישראל מקד של אתתה. ועד ישראל לא מקד של אתתה, אינון לאמרי קדושה. שבח עליון, אומר הילד, הינוקה, שאינו נמסר למלאכים העליונים בלבד, אלא ביחד עם ישראל. מהו? אז הוא שואל, כמובן כדי לענות על זה, ולהפיק מזה תורה. אז מהו השבח הזה, הוא שואל? אז הוא אומר, הוא קדוש. כמו שהמלאכים אומרים, קדוש, קדוש, קדוש. ואמר זה אל זה ואמר. ואמר זה אל זה, קדוש, קדוש. אז הוא אומר, הוא קדוש. זה הצורה שבה הם מקדשים. ברכה נמסר להם בלבדם, כמו שנמסר לישראל. אבל קדוש, לא נמסר להם בלבדם. זאת אומרת, הם כן מקבלים את המושג קדוש, אבל לא לבד. אלא עם ישראל. כי אינם מקדשים קדושה, אלא עם ישראל. ואם תאמר, יש לך אולי שאלה על זה, הרי כתוב וקרא זה אל זה ואמר. על מי אומרים את זה וקרא זה אל זה ואמר? על המלאכים. זאת אומרת שכן ניתן להם להגיד קדוש. אז אומר לא. מפה אתה לא יכול להביא ראיה, מדוע? מכיוון, מתי הם אומרים כך? רק בזמן שישראל מקדשים למטה. ועד שישראל אינם מקדשים למטה, הם אינם אומרים קדושה. זאת אומרת שהקדושה שלהם כן תלויה בקדושה של ישראל, כמו שאומר למטה, למעלה שלא נמסר להם בלבדה מעניין הקדושה, אלא רק עם זה, עם ישראל. מפרש בעל הסולם. ג' פעמים קדוש, וסוד ג' קווים, ונודע שקו האמצעי מייחד בית הקווים זה בזה, בכוח המסך דחיריק, מה שזירן פינו לבינה ומחבר או מזווג בין בית הקווים ימין ושמאל, בין חוכמה ובינה. אמנם צריכים שישראל יעלו מן, מן ביקוש, מבחינת מחזהו למטה, זה מלכות, ששם שולט המסך הזה. איזה מסך שולט שם? מסך דחיריק. ואם ישראל אינם מעלים מן, לעורר בזעיר אנפין, המסך הזה, אין זעיר אנפין יכול לייחד בית הקווים זה בזה. זאת אומרת שבינה, שמשם הבאים המלאכים, הם אינם יכולים לעשות זיווג של ג' קווים, קדוש, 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 בלי שזעיר אנפין עולה למעלה ומייחד ביניהם. ולפיכך המלאכים, שמבחינת מחזהו למעלה, אינם יכולים לעורר המסך בזעיר אנפין, ואין להם חלק אלא בבית קווים, ימין ושמאל. וכדי שיתאחזו גם בקו אמצעי, הם צריכים להשתתף עם ישראל, הכוונה היא לקבל מלמטה את הקו האמצעי, או את האפשרות לייחד קו אמצעי. רק יש פה קצת קושי. ישראל, לפני שמקבלים ג' קווים, זה נעשה קודם למעלה. זה לא נעשה למטה ג' קווים, ואז הם מקבלים למעלה ג' קווים.
אלא הם מקבלים ג' קווים בגלל שהם גורמים לג' קווים למעלה ביסוד, בבינה, מחזהו למעלה. יוצא עם כך, שעם ישראל מלמטה מבחינת העלאת מן גורמים לג' קווים, ובזכות זה יכולים לקבל, לכן זה תלוי בהם. כמובן מדובר על עניין, על שכלול, כי הקיום יש גם בבית קווים. בית קווים נותנים את הכוח שבכלל אני ארצה. וזה שכותב, ברכה, אית מסרלון בלחודיו, כמו דה אית מרד ישראל, כי ברכה נמשכת מקו ימין שהוא מבחינת מחזהו למעלה, ואינם צריכים לישראל. אבל קדוש לא נמסר לו להם בלבד וכו', כי אינם יכולים לעורר המסך זה קו אמצעי. עוד פעם. ברכה, עכשיו הוא רוצה להראות את זה בכתוב. כתוב ככה, ברכה התמסר לנו בכלל, נמסר להם בלבדם. כמו דה התמסר לישראל, כמו שנמסר לישראל. למה? למה הוא אומר שברכה נמסרה להם לבדם, כמו שנמסרה לישראל? הוא אומר, כי ברכה נמשכת מקרב ימין, שהוא מבחינת מחזהו למעלה. ולכאורה, אינם צריכים לישראל. אבל, ברכה כן. ברכה. אבל קדוש, לא. קדוש לא נמסר להם בלבדם. אז ברכה המלאכים יכולים לקבל, כי זה חסדים. אבל קדושה במה תלויה? גם במלכות, מחזהו למטה. אבל קדוש לא נתמסר להם לבדם. כי אינם יכולים לעורר המסך, זה קו אמצעי, הבא מבחינת מחזהו למטה, שאין להם, למלאכים, חלק שם, ברצון לקבל. וזה שכתוב. ועד ישראל לא מקד של איתתה, עד שישראל לא מקדשים למטה, שמעוררים הייחוד דקו אמצעי, ופה בעל סולם מדייק זה, לא שהם מקדשים למטה, אלא שמעוררים את הייחוד למטה. אינו לא אמרי קדושה, הם לא אומרים קדושה. מי זה הם? המלאכים לא אומרים קדושה. שהם אינם, המלאכים יכולים לעורר זה מעצמם, משום שאין להם שורש במחזה ולמטה, כמו שנתבהר לפניהם. אז זה הפירוש, ופה דייק את זה יותר מאשר כתוב למעלה, שזה רק עניין של התעוררות. זאת אומרת, מלמטה אפשר לעורר קדושה. עוד קוף ח' עוד קוף ח' בעניין דה קדושה מתלת על מין סלקה, ולא מתרן, והיינו וקרא זה אחד, אל זה התרן, ואמר התלתה, תלת על מין, אינו לקובלי ותלת קדושות, ובגין כך שבחד ישראל דנתלין קדושה לתתה בלחודיו. משום שקדושה עולה מג' עולמות, דיינו שהוא סוד ג' קווים, ולא משני עולמות. הכוונה היא לא מבית קווים. והיינו וקרא זה, הרי אחד, שהוא קו ימין, אל זה, הרי שניים, שהוא קו שמאל, ואמר, הרי הוא שלושה. וקרא זה אל זה, ואמר, אז האמר הוא הקרב אמצעי. אז זה ג' עולמות, הם כנגד ג' הקדושות. ומשום זה השבח של ישראל, משום שלוקחים קדושה של למטה, שהוא קרב אמצעי, בלבדם. מה זה בלבדם? כמו שנדבר בדיבור הסימוך אומר, דענו שהם יכולים לקחת את הקרב האמצעי, בלבדם, זאת אומרת שהם מעוררים אותו. זה בא מהם. צריכה להיות להם התעוררות של הקרב האמצעי. ג' עולמות ביעה, מפרש בעל הסולם. ג' עולמות ביעה, בריאה יצירה ועשייה, הם ביחד פרצוף אחד. למה? אחר שעולם הבריאה, זאת אומרת, איך הם מחולקים לפרצוף אחד? ראש, תוך וסוף. עולם הבריאה הוא ג' ראשונות, גר וראש. עולם היצירה הוא חגת וגוף. ועולם העשייה שמתחיל מחזה ולמטה דה עולם היצירה, שסוד חצי תפארת ונהים, ומקום המלאכים הם מחזה ולמעלה בעיקר. דיינו בבריאה ויצירה עד החזה. אבל מחזהו למטה,
ששם עולם העשייה, אף על פי שיש שם גם אופנים, שלכאורה הם גם סוג של מלאכים האופנים, מכל מקום נחזים בעיקר רק ישראל, במקום הזה של מחזה או למטה. והוא מאותו הטעם שבארנו לעיל בדיבור הסמוך. כי שורש המלאכים הוא מחזה ולמעלה. בכל המדרגות. כל מקום שאתה בודק זה, אז תדע לך שהשורש של המלאכים הוא מחזה למטה, ולא משנה באיזה עולם אתה בודק את זה. אם ירצה לראות זה בציור, אנחנו אומרים כך, שאם עולם הצילות בנוי באופן הבא, שפה נמצא אריך אנפין, שהוא בריח התיכון של עולם הצילות, שפה נמצא מקום החזה שלו, פה נמצא מקום הטבור. אז אירנפין ונוגבה, פה כמובן נמצאים אבא ואמא, במקום שמפה עד החזה, ומחזה הטבור נמצאים יסוד, ומטבור ולמטה נמצאים זון, שהם מתחלקים על מקום החזה. כל המקום הזה, אולי נסיים את זה פה, שיהיה לנו מקום. המקום הזה, פה עומדת הפרסה. למטה מפרסה, יש לנו ג' עולמות, בריאה, יצירה ועשייה. אומר שבריאה היא ראש. יצירה עד מקום החזה של יצירה, זה התוך, ועשייה זה הסוף, זה כנגד המלכות. אומר, הם מתחלקים פה במקום החזה די יצירה, שנלמד את זה בהמשך, פה בחזה של יצירה, מפה ולמטה, אומר, המקום הזה שנקרא למטה, פה אחראים רק ישראל. ופה למעלה אחראים המלאכים. הם לא יכולים אבל לעשות פה ג' קווים, אלא אם כן ישראל מעלים מן למעלה. אם נסתכל על זה במבט יותר כללי, אז נאמר כך. כל העולמות באו לתקן את מה שבחרנו ביתר דבקות. וגלגלת, זה הפרצוף הראשון שיצא בעולם אדם קדמון, הוא בריח התיכון של כל העולמות, והוא תיקן עד הטבור. כאשר יצא פרצוף אב, ופרצוף סג, ותיקנו את כל המקום שהוא עד הטבור. מטבור ולמטה הוא נקרא נהי. הראש נקרא כתר חוכמה בינה של גלגלתה, הוא תוקן מעצם הזיווג דקל שנעשה בראש. החגת עד הטבור תוקנו על ידי פרצופי אבסג, כל זה עולם אדם קדמון. מטבור ולמטה הוא מתחלק לשלוש. החלוקה שלו לשלוש היא באה כדי לייצר גם סוג של תיקון. כל המקום הזה, מטבור, כל שליש עליון, עליון אמצעי ותחתון, כל שליש עליון דנהי דאק, לתקן אותו, הכוונה היא לקחת את הרצונות ולהפוך אותם לרצונות כאלה שיכולים לקבל הערה, כי ההערה מתקנת. אז כל השליש העליון תיקן עתיק, יחד עם גרדי נקודים, שהוא לקח לתקן. את כל המקום הזה של
כל המקום הזה של שליש אמצעי מתקן עולם אצילות. בא אדם הראשון והיה צריך לתקן את כל המקום הזה של שליש תחתון. אבל כשיצא אדם הראשון בשליש התחתון, אז הוא לא יצא שלם, אלא הוא בא ותיקן, הוא יצא קצת בעולם הצילות כי הוא היה במצב של עלייה, אבל הוא היה, תיקן רק את עולמות בריאה עד החזה די יצירה. זאת אומרת, כל המקום הזה שלמטה מפרסה, שפה נמצאת הפרסה, פה למטה יצאו עולמות בריאה, יצירה ועשייה. אז עד מקום הפרסה תיקן אדם הראשון. עד המקום החזה די יצירה. לאחר שחטא, אז נשאר רק כנקודה בראש הבריאה, וכל אדם ראשון נפל. ועד המקום הזה של חזה די בריאה היה צריך לתקן. אבל לא תיקן, ונפלו קליפות, היה שבירת הכלים, ואת כל המקום הזה עכשיו צריך לתקן. המקום הזה שלמטה, מחזה די יצירה, הוא נקרא מקום הקבע של הקליפות. המלאכים לא יכולים לתקן במקום הזה, הם יצאו למעלה, פה בעולמות בריאה, יצירה ועשייה. מלאכים. הנשמות, אחרים אם כך, אחרי נשמת אדם הראשון שתיקן את המקום הזה, ועד לפה הגיעו רגליו, ויש לנו עדיין לחזור ולתקן את המקום הזה, אבל מי שבעיקר אחרים נשמות האנושות, שבא לתקן אחרי אדם הראשון, שניסה לתקן את הכל והתפשט לציום רגלין ונשבר, זה היה את אדם הראשון. אז נשארו נשמות ישראל, כל האנושות, לא רק נשמות ישראל, באו לתקן את המקום הזה. נשמות האנושות. רק הם לא הצליחו לתקן, וישראל לקחו את, עליהם את התיקון הזה, והם ירדו, כל נשמות האנושות ירדו גם למטה מחזה של למטה מחזה. והם יתוקנו המקום הזה רק בגמר תיקון. נשמות ישראל מתקנות על ידי עלייה, ללמעלה מחזה ועלייה לעולם הצילות כדי לתקן. יש פה עוד הרבה מה להסביר, אבל זה מה שהוא רוצה להסביר לנו, שכל פעם כשאנחנו רוצים לתקן, המלאכים לבד כבר לא יכולים לתקן, כי הם, אין להם ג' קווים, וכל התיקונים פה הם תיקונים של ג' קווים. אבל ככה מתחלק כל בריח התיכון של עולם אדם קדמון, כדי שאפשר יהיה לתקן את העולמות. מה זה נקרא לתקן? מה התיקון הכי גדול שיש? מה? לקבל תענוג. מצוין. לקבל תענוג זה התיקון הכי גדול שיש, אבל בתנאי, יש לזה תנאים, שזה יהיה בכלים אמיתיים ונכונים. לכן, התיקון הכי גדול הוא לקבל תענוג. ואיפה שנעשה כלים והתקבל תענוג אמיתי, מה זה אמיתי? בכלים שיחזיקו את התענוג הזה, שיחזיקו את היחד הזה שהבורא ברא את הבריאה כדי להתאים לנבריו, אז זה מתוקן. אבל איפה שלא, אי אפשר שיהיה מתוקן. והוא אומר לנו, שמחזה ולמטה ניתן לנשמות לתקן, שזה אומר פה, בעולמות יצירה ועשייה, שזה יהיה גם כנגד ארץ ישראל, כולם נלחמים על המקום הזה, גם התאומה רוצה את המקום הזה. אחר כך יש עליות למעלה. מה שלמדנו בחלק תזיים, תלמוד עשר ספירות. טוב, זה קצת שיהיה לנו כיוון על מה מדברים. פירוש, הוא אומר, קראנו את זה? לא קראנו, פירוש. ג' עולמות בריאה, יצירה ועשייה, הם ביחד פרצוף אחד. שעולם הבריאה הוא גר וראש ועולם היצירה הוא חגת וגוף, ועולם העשייה מתחיל מחזה ולמטה עולם היצירה. זה נקרא שאמר לעולמות די, שרגליו של אדם הראשון יתפשטו עד חזה די יצירה. ודלת תחתונות של יצירה, הם גם נקראים עשייה. למה? כי זה עדיין מקום לתיקון.
שהוא סוד, ומקום המלאכים המחזה בלמעלה, בעיקר, דיינו בבריאה ויצירה עד החזה. יותר אפשר לחלק שרפים למעלה בעולם הבריאה, ומלאכים בעולם היצירה, ואופנים בעולם העשייה. אף על פי שיש גם שם אופנים מכל מקום נחזים בעיקר רק בישראל. איפה יש אופנים? מחזה ולמטה. אז למרות שיש שם גם אופנים, אז בעיקר הם נחזים בישראל. והוא מאותו הטעם שבארנו לעיל בדיבור הסמוך. כי שורש המלאכים הוא מחזה ולמעלה בכל המדרגות. אז אם ככה, גם אם יש שם מבחינת ישראל, וגם אם יש שם מבחינת ישראל, אז המלאכים שולטים שם. ואם יש למטה מחזה מבחינת מלאכים כמו, איזה מלאכים יש למטה מחזה? איך הם נקראים? אופנים. אז גם, אז, אבל העיקר שם זה ישראל. אז הם לא באים בחשבון. בשורת נשמות ישראל, הוא מחזה ולמטה בכל המדרגות. אז גם בו, פה, בחלוקה הכללית של העולמות. זה גם קורה בכל עולם ועולם. ובית הראשונים, ימין ושמאל, הם תמיד מבחינת מחזה ולמעלה, בכל המדרגות. ואין שם קו אמצעים ככה. וקו אמצעי, השורש שלו, הוא רק מחזה ולמטה, זה לא שאין מחזה ולמעלה קו אמצעי, יש. אבל השור שלו, או ההתעוררות, באה רק מחזה ולמטה בכל המדרגות. אני רוצה לומר קו אמצעי שבו יש, קו אמצעי שיש בו הארת חוכמה. הוא הנקרא מפתחה. ולמעלה מחזה הוא בחינת מנעולה, שלא מאיר שם אור חוכמה. הערת חוכמה אני אגיד כי זה יותר מדויק. הערת חוכמה. וזהו ערך כללי הנוהג בפרטות כל מדרגה ומדרגה. אבל מבחינת הפרט, יש ג' קווים מחזה ולמעלה שהם חגת עד החזה. זאת אומרת, אל תגיד שאין בכלל, יש, מבחינה פרטית. אבל לא על זה מדובר, אומר לך. קודם כל אני מראה לך את הכלל. אז הכלל הוא שאיפה קו אמצעי מחזה ולמטה. עכשיו, אם אני רוצה להגיד שמחזה ולמעלה יש קו אמצעי, גם אותו אני אתחלק. מחזה ולמעלה, של מחזה ולמעלה, מחזה ולמעלה, של מחזה ולמעלה. תלוי באיזה מסגרת מדברים. לכן אומר, מבחינת הפרט, אני לוקח פרט אחד, ואותו אני רוצה לחלק. אז אם זה קדושה, אז יש שם קו אמצעי, אז מה הבעיה? לכן אומר, מבחינת הפרט יש ג' קווים מחזה ולמעלה, שם חגת עד החזה. וג' קווים מחזה ולמטה, שם נהי. אלא. וזו נקודה, כמו שאומר הרב היימן. מה אומר הרב היימן? תלוי באיזה מסגרת מדברים. כשתסתכל רק על המסגרת של מחזה ולמעלה, אלא כשתחלק כל מדרגה, לא משנה איפה, לבחינת מחזה ולמעלה, שהוא גר דאותו המדרגה, לבחינת מחזה ולמטה שהוא וק דאותו המדרגה, יהיו בית קווים עליונים גר, וקו אמצעי וק. ולכן בית קווים מתפשטים יותר. והמלאכים מבית קווים עליונים. ונשמות ישראל מקו אמצעי. בכל מקום שתחלק. ולפי זה, אם נחשוב ג' עולמות בריאה, יצירה ועשייה בדרך כלל, נראה את זה ככלל אחד, שכל זה כמו פרט אחד של פרצוף, כל עולמות בריאה, יצירה ועשייה. יהיו המלאכים מחזה די יצירה ולמעלה. וישראל מחזה די יצירה ולמטה.
ובדרך פרט, גם ניקח רק את הבריאה. ובדרך פרט גם הבריאה נחלקת, כן, וגם העשייה נחלקת, כן. שמחזהו למעלה, זה עשייה היא מבחינת המלאכים, מחזהו למטה, זה עשייה היא מבחינת ישראל, אומר לנו כך. אם למשל ניקח את עולמות בריאה יצירה בעשייה, נאמר שפה היא הפרסה, ופה הם מתחלקים. בריאה, יצירה ועשייה. אם אני רואה את כל זה כפרצוף אחד, ככלל אחד, אז אני אומר, הוא מתחלק פה באמצע, במקום החזה. למעלה זה חב"ד, חגת ונהי. אם פה מקום החזה שזה מקום סיום האורות, אז פה יהיה מקום המלאכים, פה יהיה מקום ישראל. עכשיו, אם אני אקח רק את עולם בריאה, למשל, רק עולם בריאה, ואותו אני רוצה לחלק, אז גם הוא מחולק על מקום החזה שלו. וגם בו אני אומר שהמלאכים הם מחזהו למעלה, וישראל הם מחזהו למטה. וגם אני אקח רק את עשייה ויחלק אותה, אז למעלה יהיו מלאכים, למעלה מחזה, ולמטה מחזה יהיו ישראל. זאת אומרת, כל מקום שנחלק, גם נחלק את המדרגה הכללית, גם נחלק כל מדרגה פרטית, גם ניקח את המדרגה הפרטית הזאת של מחזהו למעלה, וגם אותה נחלק, מחזהו למעלה וחזהו למטה, גם היא תתחלק כך שמלאכים הם מחזהו למעלה, ובחינת ישראל הם מחזהו למטה. למשל, אם אנחנו מסתכלים על עברי הגוף, אז הנשימה זה כמו מלאכים. וכל עברי הנשימה הם נקראים מחזהו למעלה. ובהם יש רק אוויר, דהיינו חסדים, שהמושג אוויר זה בחינת חסדים. אבל זה לא אכילה. אכילה זה נקרא ישראל, שזה מחזהו למטה. האם באכילה משתמשים גם באוויר? כן. תנסה לאכול בלי אוויר, תראה שאתה לא מצליח. אבל עיקר המדרגה זה נקרא האופנים שיש למטה. אבל עיקר האכילה, שזה ישראל, זה מחזהו למטה, כי שם מתקיים כמו קבלת האור. אוויר זה עוד לא קבלת אור. אור, הכוונה אור חוכמה, נקראת אכילה. אז זה מה שאומר הינוקא לרבי אלעזר. בוא נראה מה עונה לו רבי אלעזר. עוד קופטט. עוד קופטט, אמר רבי אלעזר, אחי הוא ודאי, ומילינינינו קימנה נלון. ותור קימנה, דעה תלת קדושות התמסור לישראל לטאטה. מן היקרא, ותקדישתם, ויתם קדושים, כי קדוש אני השם. ותקדישתם חד, ויתם קדושים טרן, כי קדוש אני השם, התלטה. אך התמסר לנו קדושה, אמר ליהוט, ואלו התקרת מרומך, עד אין התלט לי, ענה מבטר כתפך, ושב אלך בידך. מכאן וללה, תתקר לרומך, דיו בידך טוב לאתר דשבקת. עונה לו רבי אלעזר, כך הוא ודאי, ודברים אלו העמדתי אותם, ועוד העמדתי, כי ג' קדושות נמסרו לישראל למטה. מן הכתוב, והתקדישתם, והייתם, והייתם קדושים, כי קדוש אני השם. ואת הפסוק הזה הוא מחלק ומראה שיש פה ג' קדושות. והתקדישתם, אחד, והייתם קדושים, שניים. כי קדוש אני השם, הרי שלושה. אז גם פה, אני מראה שלוש קדושות. כאן, נמסר לנו קדושה. אמר לו הילד, יפה הוא. אבל לא נזכרת מן הרומח, עד שלקחתי אותו אני מאחורי כתפיך, ונתתי אותו בידיך. הוא אומר לו, אם זה ככה, אז למה לא אמרת את זה קודם? אחרי שאני אמרתי, אתה אומר, גם אני ידעתי את זה? היית אומר לפני כן.
מכאן ולהלאה תזכור את הרומח שהוא בידיך. חזור למקום שעזבת. דיינו, אם כך, אם נזכרת, ואתה רואה שג' הקדושות הן בעיקר לישראל, שזה מה שתיקן אותו, שלא תגיד שיש קדושות גם למלאכים, גם לישראל, אלא עיקר הקדושה היא לישראל, ולמעלה זה כמו רק אוויר, זה חסדים, יש רק בית קווים. אוקיי, אם נזכרת בזה, אז אומר לו, חזור למקום שעזבת, תמשיך לדרוש את מה ש... איפה שהפסקת. רומח, קודם היה חרב, עכשיו הוא אומר לו, קח את הרומח. רומח פירושו, הדינים של נוקבה לבד. ומה זה חרב אמרנו? דינים דנוקבה ודינים דדחורה ביחד, שהוא משולן משני צדדים. אז רומח פירושו דינים דנוקבה בלבדם. ולפיכך הדרוש של הקדושה, שישראל מעוררים בלבדם דינים דנוסח שמבחינת המלכות, נבחן לרומח. זה יופי. אז הוא אומר לו, אתה בא לדרוש בקדושה? אתה שמת את הרומח, הוצאת רק את החרב. דנת בשניהם יחד. ואני רציתי שתראה שיש הבדל, ויש פה דיוק של דינים של רומח, דינים דנוקבה, מחזה ולמטה שעומדים מלבדם. לכן אני הוצאתי את הרומח מאחורי כתפיך. מה שאין כן הדרוש של רבי אלעזר שדיבר מעושה דברו, שהם דינים דמלכות, ומלשמוע בכל דברו, שהוא דינים דבינה, עכשיו זה לחרב, שיש בו בית פיות, בינה ומלכות. לפיכך אמר הילד, לא התקרבת מרומך, לא נזכרת ברומח, מהרומח, דיינו מדרוש דקדושות, עד דנת התלי ענה, עד שאני נטלתי, לקחתי את, החרב, את הרומח הזה, וכו'. כי הילד הזכירו, כמו שלקח הרומח ששכחו ועזבו מאחורי, הוא ניתנו בידו. וזה שכותב מכאן ולהלאה, תדבר לרומך, דיו בידיך. דיינו שתשתמש עם דרוש הקדושות, ודרך זה תאמר את דבריך. כי אם אתה רוצה להגיד דבר אמת, לזה אתה צריך להתייחס. היה מאוד חד הילד הזה. כן. אפשר עם מיקרופון. מה אנחנו צריכים להבין מה שהוא אומר לאחרי כתפיך? מאחור, לא בפנים, אלא מאחור, כדבר נסתר ולא כדבר קיים. אם הוא אמר לו, זה בכלל לא קיים, אז הוא לא אמר, הבאתי את זה מאחורי כתפיך. זאת אומרת, הבאתי את זה מעצמי. הוא אומר, אני יודע, זה היה אצלך. אבל שמת את זה מאחור, לא דיברת מזה. למה הסתרת מזה אם זה יש לך את זה? אני צריך להוציא את זה מאחוריך, להגיד שזה קיים שם. אומר, אבל אני ידעתי, בסדר, ידעת, אבל לא אמרת. למה לא אמרת? אם ידעת, תגיד. כי הרי יש לזה חשיבות. מה אתה מתחיל לתרץ תירוצים עכשיו? עכשיו תדבר מזה וזה הכל. בוא נראה, בוא נלך קדימה. עוד קופיוד. עוד קופיוד. אמר רבי אלעזר, מילין דענן באו בברכה אינון. ברכו, מי ברכו? משיכו ברכן, מאתר דחול ברכן נפקין, אל יתאבדון ברכה. מסגיעו, משיכו יתמשיך, מנוס סגיעו דמיין באי ברכה. מיד יפשון, מיין ונס הגין, נחמה זינין. והוא משיכו מהיו, היי משיכו דינורא נעיר, מגוע עוס פקלריה דנערה, והתמשך מאלה לטאטה. אמר רבי אלעזר, הדברים שאנו בהם, הם בברכה. ברכו, שואל, מה הוא ברכו? ועונה, ברכו, רגע. הוא המשכת הברכות מן המקום שכל הברכות יוצאות. מאיכן הברכות יוצאות? מבינה. עד שנעשים בריחה מרוב ההמשכה שנמשכה מתוך ומתוך ריבוי המים בבריכה היא, דהיינו מרוב השפע, מיד מרבים המים דגים, דהיינו מדרגות רבות לכמה מינים. ומשיכה זו, הוא שואל, מה היא? מה זה המשכת הברכות? היא שהיא מלכות. שהיא המשכת אור המאיר מתוך
המראה המאירה, או המראה המאיר, שהוא זירנפין, הנשך מלמעלה, מן הבינה, למטה, אל המלכות. אולי להגיד כך, מי מושך את הברכות, שזה שבינה תוריק הערה למטה לתחתון, אומר, מלכות. אבל הרי אי אפשר שינתן מבינה ישירות למלכות, כי זה קפיצת מדרגה. אז צריך את זמן היגיעה שנקרא זירנפין. שזירנפין בזיווג של היסוד ומלכות, אז ניתן האור. ולכן צריך את המשיכה הזאת, שהיא היז, משם הביקוש. זה המשכת אור. אבל איך? מתוך המראה המאיר שהוא זירנפין. זאת אומרת, דרך זירנפין מתקבל האור. או איך אנחנו מבינים את זה? דרך היגיעה. אי אפשר בלי יגיעה, אם רוצים לדלג על זירנפין, ולתת ישירות מן הבינה למלכות, אז זה עלול להיות דינים. לכן זמן היגיעה, שזה כמו זמן החסדים שהזכר נותן לנקבה, דרך זה אפשר לקבל את הערת החוכמה. קוף יהוד א'. קוף יהוד א', הילה מלאכי לאה דינון בבר מרומה, דידרה אילאה יתמר ברכו השם. אלן דיית ולתתה, מי ברכו את השם? בגין דיילן צריכים להמשכה אלן, לאי עת ובן נאו לגבי מלכה ליחזן פוי. ועל דה אמר דוד אני בצלק יחזה פניך, אני בצלק ודאי, בגין כך שירותה לצלותה, מרוכו את השם להמשכה על רשן היי עת. וכיוון דיילן משכן לילת אלנה, אית לנמם הצלותה ולשפחה. זהו למלאכים העליונים, שם במרום החדר העליון, להם נאמר ברכו השם. אנו היושבים למטה, למה אנו אומרים ברכו את השם? לכאורה, אם הברכה ניתנה למלאכים העליונים למדרגת בינה, אנחנו שיושבים למטה, אנחנו לא במדרגת בינה, אז למה אמרו לנו ברכו את השם? עונה, ומשום שאנו צריכים להמשיך עלינו אותו עת. שהיא המלכות. ובא נבוא לפני המלך, זירנפין, לראות פניו. ועל כן אמר דוד, אני בצדק, צדק זה מלכות, אני בצדק אחזה פניך. אני בצדק שהיא מלכות, הנקראת צדק, ודאי, כלומר על ידי הצדק, שהיא מלכות אחזה פניך. ואם לא מלכות שעושה את המשכת חוכמה, אז לא נוכל לקבל את החוכמה. אז למה אנו שיושבים למטה אומרים ברכו? מכיוון שאנחנו צריכים לעלות ביקוש מלמטה. ומשום זה תחילת התפילה היא ברכו. ברכו את השם. ואז יש השתחוויה להשם. להמשיך על ראשנו את הזו שהיא המלכות, ואחר שאנחנו משכנו את הזו עלינו, שהיא מלכות, יש לנו התפילה, יש לנו התפילה ולשבח. זאת אומרת, שהיכולת שלנו לשבח ולהתפלל היא על ידי ברכו. אז מה זה ברכו? שאנחנו מלמטה רוצים למשוך את השפע. לכן אנחנו מתחילים את התפילה בברכו. ומי שמפסס את הברכו, אז אנחנו אומרים גם ברכו בסוף. הברכו בסוף זה רק למי שאיחר ולא התחיל בזמן, מצד ההלכה. שגם הוא יזכה לברכות האלה עם כולם. מי שמפסס בהתחלה את ברכו, וגם בסוף את ברכו, לא עושה טוב. למה בשביל מה ברכו בסוף אם כך? רק להתקלל עם ברכו שבהתחלה. רק מצד ההתקללות. טוב, נעצור כאן. שאלות חזרה.
תודה. כשאתה מוכן לשאלות, תאמר לי בבקשה. שאלה ראשונה. מהי הערתו של הינוקה על דברי רבי אלעזר? שאלה שנייה. מה ההבדל בין רומח לחרב? על פי זה, מדוע אומר הילד לרבי אלעזר? אבל לא נזכרת מן הרומח עד שלקחתי אותו אני מאחורי כתפיך ונתתי אותו בידיך. שאלה הבאה. מהו המושג ברכו, וכיצד הוא שייך לישראל? עד כאן היום, תודה.